גוצ'אק מגיע לכאן כפתת באלול, מה שאומר זה שאנחנו נמצאים בלילה בלי ירח, ראש השנה. שבועיים אחר כך, בסך כל הביקור שלו הוא שלושה שבועות, והשבועיים אחר כך זה ירח מלא. קורצ'אק והחבר הטוב ביותר שלו, שהוא רכש בעין חרוד, יהודה גור אריה, מחליטים ללכת ביחד לבית העלמין, וסיפור שהיה כך היה. קורצ'אק שמע שיש סנדלריה, מספר את זה יהודה גור אריה, עבור המון שנים לארכיונאית של עין חרוד. לא, לא, עדיף עם ה... שמע שיש סנדלר שתמיד שר ושמח ושכדאי להכיר אותו. ישב לידי וראה איך אני דופק במסמרי עץ. בערב היינו נפגשים הרבה, היינו הולכים ומשוחחים. אמרתי לו שהייתה לי ילדות קשה ושהתייתמתי בבטן אמי. מאבא ומאמא. הוא התרגש מאוד מסיפור חיי וראיתי שעיניו נצצו. אמרתי לו, אני אסיר תודה לציונות, לולא ארץ ישראל הייתי הולך לאיבוד. התרשמתי שאצלו כבר הייתה מהפכה הציונית. קורצ'אק לא כל כך התרשם מהפרחת השממות ועוד מפעל לכפתורים בחיפה, אבל כשילד או כשבן אדם אומר לו שהוא היה ילד יתום ובזכות הציונות נכנס לו אופטימיות לחיים והחיים שלו חזרו למסלולם, זה עושה כבר על קורצ'אק רושם עצום, כי קורצ'אק הוא אבי היתומים. ואז הוא ממשיך, היה ליל ירח, אין יופי כזה בעולם כמו לילות ירח בעמק. שקט שקט. יצאנו לטייל בשעה אחת, הוא אמר בוא נעלה לבית הקברות, בבית הקברות שקט ודממה. הוא ביקש לגשת לקבר של החבר הראשון שמת. אז לפני שאנחנו ניגש לקבר של החבר הראשון שמת, אנחנו נסביר כמה דברים לגבי בית העלמין הזה. ראשית כל, עין חרוד שקורצ'אק מגיע אליה, זה כבר עין חרוד של גבעת קומי. המרחק זה 4 קילומטר משם לפה, ככה זה הצעידה הלילית שהם עשו. באיזה תאריך הם עברו לגבעת קומי? אי אפשר לומר תאריך כי זה לקח זה בשלבים. 1931 זה השנה שבה המעבר הזה נעשה. גור אריה, את קורצ'אק אתם מזהים, נכון? כן. קצת דומה פה לאדון. לשמאלו של קורצ'אק עם השפם והזקן, הדמות המרשימה הזאת זה יהודה גור אריה. מימין, סמכוני, המערך של קורצ'אק. מיה סמכוני, הבת של סמכוני נמצאת ביניהם. ויהודה גור אריה הוא ללא הספק החבר של קורצ'אק שהוא עושה לעצמו. אנחנו נראה את כל התמונות האלה בהמשך. עכשיו הם מגיעים לכאן ומה הם רואים צריך לזכור, עין חרוד מוקמת, התאריך עלייה של עין חרוד על הקרקע י"ח באלול 1921. בבית העלמין הזה יש 140 קברים. בית העלמין הזה שירת אותם עד 1936, עד 1937 בעצם, ההרוג הראשון שנטמן בחלקה בעין חרוד החדשה זהו חיים שטורמן, שזה היה ימי המאורעות ומאוד חששו שאת הקבר של חיים שטורמן אם יטמנו אותו כאן אז הערבים אולי יחללו את הקבר, חס וחלילה אז טמנו את האוטו בעין חרוד. אז 17 שנה, 16 שנה בית העלמין הזה היה פעיל ותראו איזה פלא, 140 קברים, לא היינו מצפים. לא היינו מצפים גם אם נזכור שהם היו חלוצים צעירים, אנשי העלייה השנייה, הוותיקים בני עין חרוד, אתם יודעים, זה עלייה שנייה ועלייה שלישית.
הם בני 47, שטורמן מהוותיקים ביותר בן חרוד, הוא בן 47 במותו. איך יכול להיות שיש פה כל כך הרבה גברים? אז התשובה הזאת היא מחולקת לכמה תשובות, יש פה כמה תשובות בעצם לשאלה הזאת. אחת מהם, אני מקריא לכם מה שכתוב כאן, רבי מרדכי גזגל החשוב, בן חרוד, בן סמך, בן 60. ואת יכולה לקרוא מה כתוב שם? בן עין דלת, בן 74. בן חרוד כבר מראשיתה, כבר 5 שנים אחרי היווסדה, מחליטים החלטה מאוד דרמטית שבעין חרוד מותר להביא הורים. אפילו בתלמל של דודי שהוקמה, אני יודע, 15 שנה אחרי עין חרוד, לא היה מובן מאליו שהורים של חברים יכולים לבוא, כי ההורים הם לא חלק מהמערך האמונות של אותו, של אותם חזקים. כן, כן, אבל בשלב יותר מאוחר. בשלב יותר מאוחר, ואין חרוד כבר אחרי 5 שנים להיווסדה מחליטה של הורים של חברים יכולים לבוא. אז כל החלקה הזאת זה חלקה של הורים. כשיש מצבה אחת שהיא באלכסון, זה כדי להבדיל, זה של הורי של תל יוסף. אז צריך לעשות הפרדה, ותלמין הזה שירת גם את שייטן יוסף. אתה יודע, זה מזכיר לי את הסרט מבצע סבתא, שכולם רואים וכולם צוחקים שרואים את הסרט, אבל רק קיבוצי כי יכולים להביא את הניואנסים. אז זה מייסוד של הניואנסים, שייטן יוסף. איך שיהיה פריטט, שייטן יוסף, שככה, לפחות שיהיה אפשר, אם קוברים אותם באותו בית קברות, לפחות שיהיה אפשר להבדיל. אבל יותר מעניין, תסתכלו על החלקה הזאת בין ההורים לבין החלקה של החברים, אנחנו רואים חלקה, ומה שאתם רואים עכשיו זה הקטע המשופץ שלה, זאת היא חלקת הילדים. כשהיכן שיש מצבת זה של ילדי גדעונה, של ילדי גדעונה בשלב הרבה יותר מאוחר, בית העלמין הזה משרת היום את גדעונה. החלק המזרחי שלו. חלק המזרחי שלו, אבל גם בחלקת ילדים, שלושת הדברים האלה, הם של משנות ה-50 של אנשי גדעונה, אנשי עין חרוד שנקברו כאן, לא, אין שם ואין מצבת, בדיוק כמו כפי שאומר השלט הזה, באין שם ובאין מצבת. ככה היו קוברים ילדים, ולא רק כאן, גם בזיכרון יש חלקה כזאת של ילדים, ללא שם וללא מצבת. יש הרבה תיאוריות סביב זה, ובאמת מישהו כאן אמר שחלק מהילדים האלה היו ילדים, בית החולים היה כאן במעיין, נכון? אז באמת היו כאלה שככה הקראי באו ותמנו אותם כאן והלכו והם לא היו שייכים, אבל גם אנשי ילדי עין חרוד וילדי תל יוסף קברו אותם בכוונה בלי שם, שמו לפעמים איזשהו גל אבנים, הגלי אבנים שאתם רואים עכשיו זה כבר איזשהו שחזור לפני גייסו את הילדים של עין חרוד, את חברת הנוער ועשו קצת סדר בבית העלמין. בכלל בית העלמין הזה שופץ ב10 שנים האחרונות. לפני כן היה כאן, כפי שאמר הנביא, שמיר ושייט, והיום המקום הזה נראה יחסית מתופח. כדאי לנו להגיד שמי שעיצב את כל זה, ורואים פה את העיצוב, היא דליה מאירי, הפוסלת דליה מאירי. נכון, מאיפה היא? ממולדת. ממולדת, כן, יש פה איזה שלט והפסל שלה כאן. לא רק, כל הייצור של בית קברות. כן, אני חושב ש... אם אני זוכר, באחד החגים של עין חרוד, אם זה היה חג ה-70 או חג ה-80, אני לא זוכר, היום עין חרוד היא בת 90, אז באמת עשו את המבצע הזה. אז אמרנו, סיבה אחת יש כאן הורים, סיבה שנייה יש כאן 35 ילדים. אבל זה עוד לא מסביר מה פתאום 140 קברים, וגענו בסך הכל עם החלקה הזאת, והחלקה הזאת לי 45 קברים, אבל יש כאן 140 קברים בסך הכל. אז נלך לקבר של נחמן גלרמן, אותו הנפטר הראשון של עין חרוד, שאותו קורצ'אק ביקש לראות, ושם נמשיך. החבר, ו... הנפטר החבר, לא אך, ה... כן. כן. חבר, אני חושב שהנפטר נחמן גלרמן... רגע. נחמן גלרמן, הנפטר הראשון שאותו קורצ'אק ביקש לראות את הקבר שלו, התנדב לשמור שבוע נוסף במחצבה. עין חרוד, היישוב שלהם היה כאן, מערבה לנו ליד המעיין,
המחצבה נמצאת כאן, עוד היום עכשיו מפעילים אותה מחדש, וצריך לשמור, יש שם כלים, יש שם הרבה דינמיט, צריך לשמור בלילה, והוא מתנדב לשמור שבוע נוסף. אף אחד לא זיהה שכנראה יש לו איזושהי מצוקה. בלילה שומעים יריה, ונחמן גלרמן נמצא שהוא ירוי. סך הכל כ-17 מתאבדים בעין חרוד. 17, למעשה יש פה קבר אחד שדודו רוצה לספר עליו. אני תכף מספר. באיזה תקופה? בין כמה שנים? 17 וכמה שנים? קורצ'אק מגיע לכאן ב-34 בפעם הראשונה. אז 14 שנה נגיד, או שתי שנים? כן, 17 אנשים. הוא צריך לך נקודה משהו בשנה. כן, זה בטח בשנים הראשונות זה היה הרבה יותר. מעניין שהם מציינים את זה, אבל כי על כל הקברים, שבערך אגב הם קבורים בין כולם ולא מחוץ על הקברות, אז כתוב שלח יד בנפשו. כן, בראשי תיבות, יש להם כל מיני... לא, ממש. הנה, מם סף יוד, אתם רואים, זה מת תחת ידו. עכשיו זה גם כן, זה מדהים, הראשונים שהתחילו מזה, זה בכנרת, בבית העלמין כנרת, זה פעם ראשונה, ומבחינה יהודית זה מהפך של... הרי כבר מתאבדים צריך בכלל לקבור מחוץ לגדר. ובכנרת פעם ראשונה, שלא רק שקוברים יהודים בתוך הגדר, אלא שכותבים במפורש את סיבת המוות. אתם יודעים דרך אגב מה עושים היום? מוצאים מכתב מרופא, מפסיכיאטר, שהייתה לו בעיה קלינית, ואז כאילו אם זה בעיה קלינית, אז אפשר לקפור אותו, כביכול הבעיה היא רפואית. לא רק זה, אבל אם אחד כמו גלרמן, אתה אומר, מצאו אותו לא מיד, אז גם כן אפשר להקל. לא יודעים בבירור שהוא יתאבד. יש דרכים לעקוף את זה. להתאבד זה רק אם מצאת אותו מיד, שלא היה סימן התחרט. כי אומרים אולי הוא לא מת מיד והתחרט, אז לכן אז בדרך כלל נותנים את ההקלה לקבור בפנים. התחרט אחרי הלחיצה. כן, אברהם עופר עשו את זה בזמנו. נכון, אבל אצל הרבה אחרים, זה לא רק אצלו. החיים היו קשים. דודו יספר בקצרה אחר כך על שני הקברים האלה, וזה דוגמה אחת מיני רבות לנסיבת המוות באותה תקופה. שגם היה אהבות נכזבות, הם היו אנשים מאוד צעירים, אז בדידות, הם היו יתומים, הם הלכו מהבית, עזבו את בית ההורים, הגיעו לארץ חדשה ולא מוכרת, אקלים לא מוכר, עבודה מאוד קשה, חיי קהילה מאוד דורשים ולפעמים גם לוחצים ודורסניים. מי שלא היה כשיר פיזית לעבוד במחצבה, החיים שלו היו מאוד קשים, כי דתם של אנשי עין חרוד היא דת העבודה. ומי שלא יכול לעמוד בקצב ומוערך פחות, חיי החברה מאוד מאוד לוחצים, תוסיפו על זה קצת אהבות נרזבות, בדידות וגעגועים, וזה מסביר את מספר ההתאבדויות הגבוה. התאבדויות רומנטיות על רקע אולי הספר של מדעת, שהיה מאוד מקובל, של ישראל ויותר השעיר. מוסיף לספר גור אריה, הוא ביקש לגשת אל החבר הראשון שמת, עשה עליו רושם רב שאדם אחד איבד עצמו לדעת. הסברתי לו שהיו אנשים שלא היה להם מספיק כוח. ביקש ממני לומר יחד קדיש. ביקש שיגיד לאט לאט כדי שיוכל לחזור איתי על כל מילה. ביקש הסברים לקדיש. ביקש הסבר על כל איש ואיש, וכל הזמן בכה. סיפרתי לו על המחלות שהפילו חללים, על הטיפוס, הקדחת. קורצ'אק התרשם מזה חזק חזק, על אנשים מיוחדים שעשו עליו רושם, ביקש לומר קדיש. היינו בבית הקברות בערך שעתיים, חזרנו הביתה כבר כמעט לפנות בוקר. הייתי אומר שקורצ'אק בבית העלמין הזה עובר חוויה כמעט מיסטית. קורצ'אק, אני כמעט בטוח שלא אמר קדיש על אבא שלו. פעם ראשונה כנראה הוא אומר קדיש בגיל 54, זה כאן בבית העלמין הזה. ולא רק שהוא אומר את הקדיש, הוא מבקש הסברים לקדיש, ויהודה גור היה לו קצת יידישקייט, קצת גירסא דיאנקותא, מה שנקרא, הוא ידע לתת את ההסברים האלה.
אנחנו, אני שאני לא דתי, אני קשה לי להסביר את, את הקדיש, אבל קורצ'אק מתעקש ככה שיחזור על כל מילה ומילה, הוא רוצה את ההסברים, והוא אומר קדיש לא רק על קבר אחד, אלא על כמה קברים. ואפשר לומר שמשהו קורה לו כאן בבית העלמין הזה, הוא לא שהוא פתאום חוזר בתשובה, אבל החוויה הזאת הייתה השפעה מאוד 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 גדולה על קורצ'אק, ועובדה שהוא יחזור לכאן לביקור נוסף ב-1936, ויותר מאוחר נראה שגם ההשפעה של הנחרוד על קורצ'אק הייתה הרבה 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 יותר עמוקה משני ביקורים של תייר כביכול שבא קצת לראות ובא קצת לחקור. דודו, ככה תנסה, זה סיפור שאפשר לספר אותו במשך שעה, אופרת סבון שטובע את הלנובל עוד לא ידעו לכתוב. זה הקבר של נחמה אברמזון, או אברונים, זה היה שם דרך. אגב, אם יש אישה שאפשר להגיד עליה, שעליה נכתב השיר כמו צמח בר, זאתי נחמה אברונים. היא הייתה בחורה שעשתה מה בראש שלה, גם בתקופה ההיא, שהייתה תקופה שהייתה מאוד מובנית, ואם לא היית שייך, למשהו, הייתה לך בעיה. נחמה אברונים ואריה אברמסון היו חברים בעין חרוד. הוא היה בארגון השומר, בקושי היה בקיבוץ, היה מסתובב בכל מיני מקומות ושומר עליהם. ולהם הייתה בת, גליליה אברמסון, נולדה להם בת, אבל אריה לא היה, ונחמה אברונים התאהבה בארונצ'יק רוזין, שהוא היה אקורדיוניסט של הקיבוץ, והוא היה מנגן ושר, וכל הבנות היו מאוהבות בו, וגם נחמה אברונים מתאהבת בו, אבל היא אחרי שהיה לה ביניהם קשר של כמה חודשים, היא חשבה על משהו יותר רציני, אבל הוא בכלל זה לא היה בראש שלו. כתוב שמה שבאותה תקופה היה מושג כזה לשתות תה אחרי הריקודים. הוא היה שותה תה עם הרבה בחורות בקיטור, והיא נכנסה להיריון ממנו. וכשהיא כבר הייתה, והייתה ממשפחה, ההורים שלה היו מסורתיים, והיא לא הייתה בכלל לספר להם שהיא בהיריון. לא רק שהיא לא הייתה נשואה לאברמסון, עכשיו היא בהיריון בכלל מאיזה מישהו אחר. ואומרים שהיא כתבה ביומן שלה כל מיני דברים, יש ויכוח. בקיצור, יום אחד, לילה אחד, מצאו את שניהם מתים ירועים באוהל. היא הייתה כבר בחודש תשיעי להריונה, אותה, ואת אדון אברון... בגלל שהיה לילדה, אז היא גרה בצריף. רוזין, כן, הילדה לא הייתה איתה כמובן. הגרסאות, יש שתי גרסאות, גרסה אחת אומרת שהיא רצחה אותו, את האהובה, בגלל שהוא לא הסכים להתחתן איתה, והתאבדה, והגרסה השנייה אומרת שהאדון אריה אברמסון הופיע לילה אחת, הוא שמע את השמועות, רצח את שניהם, שם לה את האקדח ביד, כי מצאו אותה עם האקדח ביד. אז בטח לא היו עוד בדיקות מזפ וכל מיני כאלה, אז לא בדקו בדיוק. והבת גדלה, דרך אגב פה יש שיר שהיא כתבה, הילדה הבאה שהייתה בת שש. לרגלי הרי הגלבוע הרחק מן העיר, שם כרם נטוע, שם אמא שוכבת בלט, שם שקט גם הס, עליה שכבת אפר ועליה גל אבנים. והיא נפטרה בגיל 66, הם אומרים, מספרים, שאברמזון לפני מותו התוודה שהוא זה שהרג, אבל חברי ניר דוד, קרוב משפחה של יוני צין כמובן, משפחת אברמזון מיבנה. עכשיו, עוד סיפור אחד קצר, אתה נותן לי? בואו נעבור למצבה הזאת. זה לא קשור לנושא שלנו. זה לא קשור, אבל זה קשור למי... זה קשור למי... למה שיש פה, מבחינת הלמה יש פה כל כך הרבה קברים. אז פה יש לנו עוד רצח אחד. האדון אריה אנדרמן היה רוקח בבית חולים אפולה, שהיה בית חולים העמק שהיה כאן. הוא היה אדם בודד שנשלח אליו מטעם קופת חולים. הוא לא היה שייך לא לגדוד העבודה ולא לקיבוץ ולא לארגון השומר. ויחד איתו עבדה בחורה שקראו לה חנה סלוצ'נסקי. והיו ביניהם קשרים, קשרי עבודה, אבל בעלה של סלוצ'נסקי, שגם כן האיש השומר, אלו היו קנאים מאוד רציניים, הייתה רכילות, יש ביניהם רומן, והוא בא ותקע לו כדור. עכשיו, הסיפור היה שעד
עשר שנים אחרי מותו, היה כתוב פה רק פה נקבר, ואז באה אחותו והתעצבנה, ושמה מצבה חלקה שכתוב נרצח במיטב שנותיו. סתם עוד סיפור אחד מהסיפורים של הבית קברות הזה. אז זה האדון אריה אנדרמן. זהו, אני סיימתי. עם מספר סיפורים. יש פה עוד, אבל יש פה עוד קברים מאוד מעניינים, אבל טוב, זה באמת שווה לבוא הנה לסיור רק בבית קברות הזה, כי הוא באמת מיוחד. עם מספר סיפורים של בית העלמין הזה נפטר רק לפני שנה, מן האבא של התאומים, איך קוראים לו? של רמון בנארי. אבא שלו, כן. אודי בנארי, מה שקורה. הוא נפטר, הוא היה מספר סיפורים. פה זה הבית קברות של גדעונה. הוא יכול להעביר פה שעות, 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 עד שכבר הקהל היה נופל מהרגליים. פשוט מרתק, לא חסרים פה, יש פה את סמל רוזנפלד קבור פה, אותו סמל שעל שמו העמק הנעל, אין הסמל בגלבוע. ויש כאן את שלמה לוי. שקבור כאן, מייסד הקבור בצמוד. בכלל, אני אמרתי שהמקום הזה, זה היה נחשב בעיני אנשי עין חרוד, היו כאלו שהחליטו שלמרות שכבר מזמן קוברים אצלם, הם יקברו בבית קברות הישן, כמו איזה סמל... נכון, ושלמה לוי הגשים את זה. כן, הוא נפטר קצת ב-50 מדי שהוא, וקברו אותו פה, לא בבית קברות של עין חרוד, אלא... לגבי רק הסיפור, הרשומון היפני הזה, שגם הוא אפשר... אני שמעתי את הסיפור הזה בשתי הגרסאות. גרסה אחת שמעתי מרחל סבוראי, אותו רחל סבוראי שהלכה עם ארציון לפטרה והיא סיפרה את הסיפור הזה והצליחה לשכנע אותי שמדובר ברצח והתאבדות ואחר כך מבחור מנהלל, אבידוב, עופר אבידוב שהוא הנכד של יני אבידוב, גם כן איש שאפשר להקדיש לו פודקאסט שלם ויני אבידוב השורשים שלו הוא בעין חרוד והוא סיפר את הסיפור הזה ושכנע אותי ב-110% שזה רצח כפול שמדובר ברצח כפול והילד של הילד, הילדה הזאת היא גלילה גליליה לפי גליליה. הסיפור שלו, גליליה היא לא ממנו ולא ממנו אלא מצבי שץ בכלל היא באה מה... אז אלה היו החיים לא, זה אני יכול להאמין משעמם לא היה לב הנחמה הברונית הזאת באמת הייתה עשתה מה שבראש שלה